בטקס יום הזיכרון בראשון לציון. שמעתי את ליאור לוטן, מי שהיה צריך להיות דובר צה"ל. הוא מסיירת מטכ"ל שהשתתף במבצע החילוץ של נחשון, וליאור הוא היה מפקד של כוח שנכנס לתוך הבית בביר נבלה, בכפר השכן שלנו כאן. הוא נכנס דרך הדלת הראשי. עיר פורז שנהרג במבצע נכנס מקומה ראשונה דרך המטבח, דרך מרפסת מטבח. ניר פורז נהרג. ליאור לוטן נפצע כמה וכמה פעמים במבצע הזה, כאשר הוא נפצע בבטן, בכתף, בפנים. הוא אמר לי, אני לא יודע איך היו לי כוחות להמשיך להגיע לדלת איפה שהיה נחשון, לנסות לפרוץ את הדלת, ובסוף פרצנו את הדלת, נכנסתי והרגתי את המחבלים. ברוך השם, אחרי 2000 שנה יש לנו כוח צבאי לעמוד מול אויבינו, וחיילים שלא הכירו את נחשון מוכנים למסור את נפשם כדי להציל נפש מישראל. ליאור נפצע כמה וכמה פעמים. הוא חשב למסור את הפיקוד, אני כבר לא יכול להמשיך. ובכל אופן הוא אמר לי, אני לא יודע מאיפה לקחתי כוחות להמשיך כדי להגיע לנחשון, כדי להציל אותו. יש לנו צבא, יש לנו מדינה, ולפני 63 שנים נהיינו שוב לעם, וכל זה בזכות אותם אנשים שמסרו את נפשם למען זה שאנחנו נוכל להיות כאן, להתקיים ולפרוח. לא מה ששמעתי מיליון, כתבתי כמה מילים ואני אקריא אותה מבפנים. כל שנה בתום יום הזיכרון בכניסת יום העצמאות מסרב העצב, הכאב והתסכול לעזוב את ליבי. הביקור בהר הרצל אינו מרפה. בכל שנה אני מצווה על עצמי להתגבר על הדיכאון ועל המועקה ולהביט על הנס שעשה לנו אלוקים בזה שאחרי 2000 שנה שוב קמנו מעפר ויצאנו מכל הגלויות ונהיינו לעם.
אני מרכין ראשי בהפתעה והערכה לזכר יקירינו שאינם עמנו עוד, כי רק בזכותם ובעזרת בורא עולם קרה לנו הנס הגדול הזה. מדינת ישראל חיברה באופן מכוון ומודע את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל יחד עם יום העצמאות. החיבור הזה אינו מקרי. אנחנו יודעים היטב שללא קורבנם של יקירינו לא היה אפשרי קיום הנס. אנחנו יודעים היטב שללא המחיר הכבד ששילמנו ועודנו משלמים לא הייתה מדינתנו קמה, לא הייתה מתפתחת, לא היינו זוכים לראות אביב ופריחות, כי שכנינו היו בולים אותנו בלי רחמים. הבנה זו נוסחת בנו מחויבות להמשיך בדרכם של אבותינו להגשים את חזונם וחלומם שנכתב בדמם. עלינו לפתח מדינה חזקה הראויה לקורבנם, מדינה שנוכל להתגאות בה. זה משמעות החיבור בין יום הזיכרון ליום העצמאות. זוהי המורשת והמחויבות שאנו ממשיכים דרכם, שאנו נושאי הלפיד בעת הזאת נושאים על כתפינו וחורטים על דגלנו. נודה לאלוקים על הנס הגדול שעשה לנו. יסד מדבר לאגם מים וארץ צייה למוצאי מים, ויושב שם רעבים והתכוננו עיר מושב וזרו שדות ויתו כרמים ועשו ברית קבועה ויברכם וירבו מאוד. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, יאמרו גאולי אדוני אשר גאלם מיד צר. תודה לך אלוקים. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, כולם מוזמנים להסתובב לכיוון הבמה. אני רוצה להזמין את אלעזר ומשה ולדמן לשיר שיר החותם את יום הזיכרון ושיר הפותח את יום העצמאות. השיר הפותח שכתב ירמיה הנביא באיכה: על אלה אני בוכייה, עיניי יורדה מים, כי רחק ממני, מנחם